לא להרסים ולא לסרגוסים, באתי לשפיצים חבר'ה, למומחית, בא לי, הרבה שנים לא התעסקתי איתם, התגעגעתי לתפיסות שלהם, אני מקווה שיהיה לי מה להתקין אתכם. כמו שאתם רואים חברים, מאוס, הים שקט לעלה, שקוף, יש רוח. אלו התנאים של השפיצים חברים, זה העונה ואלו התנאים. אז אני אלך לנסה את המזל שלי חברים מאוס, שיהיה לי בהצלחה. ראיתי, נשבע לכם ראיתי. ראיתי את השפיץ, ראיתי את השפיץ. הנה שפיץ ראשון של הבוקר. שלום לך. הופה, רגע. שלום לך. בוקר טוב. הנה השפיץ הראשון של הבוקר. על הלחם חברים, עושה על הלחם. אליפות. שפיץ חבר'ה, איזה שפיץ. וואי, איזה חתיכה יפה. איזה חתיכה יפה. תראו איזה גודל. איזה גודל. הנה. איזה שפיץ יפה. איזה שפיץ יפה. הגעתם חבר'ה, בוקר טוב. בוקר טוב. הנה עוד אחד, הנה עוד אחד, איזה שפיץ יפה, וואו, תראו מה זה, איזה יופי, רגע, כמה כוח, איזה יופי, יאללה, נפתחה הצ'קרה חבר'ה, לקח הרבה זמן, נפתחה הצ'קרה. הנה עוד שפיצו.
נסו. אל תברח לי, אל תברח לי. פיצה של העולם. בינתיים הולך לא רע, חברים. אין לי תלונות, הולך לי לא רע. נעשה מנוחה קטנה ונמשיך. בוא, תראו איזה השתוללות. בוא, איזה גודל. הוא ייפול, הוא ייפול. אפילו אם הוא ייפול לא קרה כלום. נפלו לי כבר כמה היום. אופה, אתה לא תיפול לשום מקום. איזה יופי של בומחית. בומחית. אליפות. לא בורח. איזה חתיכה יפה. איזו חתיכה יפה. יפה יפי יופי. שלום. בשבילך באתי. חבר'ה. אליפות. לא לברוח, רגע. לא ברחת. לא ברחת. כמה ברחו לי חברים, חבל לכם על האף. אליפות. אופה, אופה, תראו איזה קפיצות. איזה קפיצות. בוא. הלאה, על השפיצה. הלאה, על השפיצי. בוא, אני מרגיש את הלב שלו.
חבר'ה, אני מרגיש את הלב שלו. איזה כיף. טוב, אמיגוס, אני סיימתי את הסשן. הסקתי את המטרה שלשמה באתי. שפיצים. המון ברחו לי, הרבה נתפסו לי, מאוד נהניתי, חברים. נראה לכם את השלל. זה השלל הצנוע שלי, חברים מוס. הרבה ברחו לי, כמו שאמרתי לכם. ויש פה כמות יפה, יש פה כמות יפה. הרבה שנים לא דקתי את השפיצים, מאוד התגעגעתי. היה אחלה כיף שבעולם, אמיגוס. אחלה כיף שבעולם. והכי חשוב, מבחינתי לפחות, גיוונתי. אחרי הסרגוסים, אחרי הבורים, אחרי הארסים, באו להם השפיצים. מאוד נהניתי, חברים. עד הסרטון הבא. אדיוס, אמיגוס!